אהלן, אהלן, שמי משה, הפרזנטור של Invoice for You. כן, רק סלבים גדולים זוכים לכזה כבוד. את האמת, אני לא מתאים להיות הפרזנטור של התוכנה הזאת. היא לא בשבילי. יש שם דברים שאני לא יכול להתמודד איתם. יש שם מענה אנושי, מיידי. אם יש איזה בעיה, אני מתקשר, עונה לי אדם. בינה אנושית, לא בוט. ואני רגיל לבוטים, קרים, בתוכנה הקודמת, בביטוח, בבנק, אפילו בבית, לדעתי, אשתי היא בוט. היא לא מזהה אותי. היא ביקשה ממני קוד התחברות. לפני כמה זמן שאלתי אותה אם היא אוהבת אותי. היא אמרה לי שהיא תיתן לי תשובה תוך 2 ימי עסקים. וזה אני רגיל. וב-Invoice for You, מיד עונה לי אישה, חביבה, מלאת שמחת חיים, מקשיבה לי, צוחקת, עונה על כל שאלה שלי, אני מבין אותה, הביא אותי. ואז היא נפרד ממני בלי כעס, בלי מטלות. מצטער, זה לא בשבילי כל הטוב הזה. אשתי, אנחנו צריכים לדבר. אמא, מפחיד אותי שאומרים לי שאנחנו צריכים לדבר. אבל מותק, את תמיד אומרת שאני לא עושה דברים בבית, ופיניתי את המדיח, יזמתי בלי שתגידי לי. משה, אתה פינית מדיח מלוכלך. הוא נראה לי נקי. מתי תתבגר? לזה אני רגיל. נוח לי עם חוסר הנוחות הזאת. אז אם אתם יכולים להתמודד עם מענה אנושי, לכו ל-Invoice for You. אני נשאר עם אשתי הבוט. אני הייתי משה, הפרזנטור לשעבר של Invoice for You.